היי לכולם, ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אז היום אני הולכת לעשות לכם את מומלצי ומאכזבי לא החודש, לא החודשיים, המיליון שנה בערך. אבל לפני שאנחנו מתחילים, קודם כל אם אתם עדיין לא רשומות לתובנו, לפני שאנחנו מתחילים, אם אתן עדיין לא מכירות אותי עד עכשיו, נעים מאוד, אני תומבר אמרודרן. טן טן טן. אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ שלי בלחיצה על האדום, בלחיצה על האדום, סאבסקרייב, ככה לא תפספסו ממני אף סרטון, וככה, לפני שאנחנו מתחילים, מסגו לעצמכם כוס שמפניה, או שתשימו פשוט סודה לימון בתוך כוס של שמפניה, כדי שנרגיש ככה פאנסי, וחיים. מה זה האודם הזה שלא עובר לכוס? מה זה? אני פשוט לא יודעת מה זה האודם הזה, ששום דבר ממנו לא, פשוט לא עבר לכוס. כן. טומי קוסמטיקס. בטוחה שתשאלו אותי שתי שאלות מאוד מרכזיות במה שאתם רואות כאן. האודם זה זאפרן ומלפס של טומי קוסמטיקס. זאפרן הנחתי על כל השפתיים ומלפס הנחתי בחלק הפנימי של השפתיים. מת על הקומבינציה הזו. אם בא לכם גם ככה להרגיש את הז'וז' זה בשבילכם. ואני בטוחה שתשאלו על הגילאז'. אני זרה. זרה. אז יאללה, בואו נתחיל עם המומלצים שלי. יש לי גם ים מאכזבים, אז חכו, חכו. איך אני רואה את הכוס הזו נופלת? אני כל כך רואה אותה, אני הדבר הכי נזק שקיים ever. להביא את סלסלת מה שקורה כאן. אני רוצה להמליץ לכם על המוצר הראשון ששינה את חיי, לא סתם, אבל המוצר הראשון שבאמת עשה לי ממש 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 טוב בחודש האחרון, וזו המסקרה בולד הזו של קרליין. I know, הגעתי מה זה מאוחר למסיבה, כאילו תומי סגרו את המועדון, חיכית לבד לסלקציה, כזה. אתם יודעות שאני עושה הלחמת ריסים, אז אני לא שמה מסקרה על הריסים המלכותיים שלי, אבל בחודש האחרון התנסיתי בכל כך הרבה מסקרות, זה פשוט היה חודש מסקרות, אתם פשוט לא מבינים כמה מסקרות שלחו לי, כאילו זה כאילו. כאילו, ומסקרה בולד, אחת מהמסקרות שניסיתי, בכוונה גם השארתי את הריסים למטה לא מאופרים, כי אני רוצה באמת להראות לכם איזה... מה זה הדבר המושלם הזה, ואיך זה עדיין לא הגיע ללשכתי. אז אמנם שלחו לי אותה, אבל היא ממש ממש טובה, ממש ממש ממש. אז לכל מי שבאמת חשוב לה שהריסים התחתוניים שלה יהיו לא פחות מבומבה כמו הריסים העליונים, אז המסקרה הזו עשתה לי עבודה מהממת, היא... רגע, let me zoom you in. Alright. בום. בום. טוויגי, תראו איזה הבדל בין פה לפה. כאילו... קיצר, אני אתן לה שנייה להתייבש. יוצרת את האפקט הזה של הפס הממש ממש ממש שחור בקו הריסים, וככל שזה יורד פשוט על הריס, זה עושה את זה כמו פיידד כזה. אני ממש ממש מרגישה שהמסקרה הזו מושלמת לריסים התחתונים. עוד לא ניסיתי אותה לריסים העליונים, אבל אם אתם משתמשות בה, תגידו לי מה דעתכם. זה המסקרה בולד של קרליין, המיני בראש פור מקסי אפקט, ובהחלט היא נותנת את זה. היא עמידה, לא מתפוררת, יורדת עם מסיר איפור דופזי, שזה על בסיס שמנוני כזה. קיצר, אני מרגישה שהיא פותחת לי את העיניים ועושה לי את האפקט הזה של עיניים סופר גדולות, ואני מתה על זה. אז ככה לא סתם הכנו את השמפניה שלנו, כי מסקרת בולד של קרליין חוגגת 5 שנים, ובגלל שהתלהבתי ממנה, החלטתי להכניס אותה לסרטון המומלצים. החבר'ה של קרליין הולכים לפנק אתכם ב-25% על כל האתר, yes, והאפליקציה. אני אשאיר למטה לינק אם בא לכם להתחדש במסקרת בולד, היא ממש ממש טובה. איך זה שלא ניסיתי אותה קודם? בקיצור, אז 25% הם על כל האתר, לא רק על המסקרה, סופר סופר שווה. נקסט. בואו נדבר קצת על
משזפים. אני רוצה לדבר איתכם על המשזף הפנים הזה של סן טרופה, וזה בעצם הסן טרופה גרדואל טן everyday tinted moisturizer and primer, שזה בעצם קרם לחוט ופריימר באחד. מי שמכירה אותי יודעת שלי יש פיגמנטציות בפנים, יש לי כתמים, כאילו כולי כתם אחד גדול. אני מאוד מאוד מנומשת, אני בשמש כאילו טאק כולי מקוטמת, ולכן אני משתזפת רק ואך ורק בגוף. אני לעולם לא משתזפת בפנים, הפנים שלי תמיד הרבה יותר לבנות מהגוף, וזה סופר מצחיק, ככה ש... כן, צחוק עם רצח. מאז שאני משתמשת במוצר הזה, בהחלט זה הופך את כל הקומפלקסיון של מה שהולך לי על הפנים והגוף להרבה יותר אחיד. אני משתמשת בזה על הפנים לפני איפור, וככה זה משזף לי את הפנים, אבל בהדרגה, ככה שזה גם קרם לחוט וגם פריימר כבסיס לאיפור. אפשר להתאפר אחרי ששמים את זה, אפשר לשים את זה גם סתם ככה, ואז זה נותן לכם כמו גלו כזה ברונזי. ממש ככה יצאתי ממיאמי, וכן, ו-I woke up like this, ככה, בול. אז בקיצור, את המוצר הזה אפשר להשיג באתר גילטי. הוא אמנם מגיע קטן, אבל תשכחו שזה רק לפנים, כך שלא הייתי מציעה לשים את זה על הגוף, כאילו, למה? אז אני אדבר איתכם על השני ברונזרים האלה, שניהם מהפארם, שניהם אפורדבול. אני אתחיל עם הברונזר הזה של רימל לונדון, שזה הנטרל ברונזר. וזה נראה ככה, זה הברונזר שמש שלהם, ואני ממש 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 אוהבת את המוצר הזה, לא רק בגלל שאני השגרירה של רימל, ולא, הם לא אמרו לי לדחוף פה מוצר למומלצים, אלא אני ממש ממש אוהבת את הברונזר הזה. אני מוצאת שהיד שלי כאילו משלחת אליו כל פעם שאני עושה את האיפור. הוא בהחלט מכיל קצת שימרים בפנים, ככה שאם יש לכם פיצונים או אור פנים לא אחיד, זה ממש לא הברונזר בשבילכם. אבל אם יש לכם אור פנים שהוא יחזית חלק, אני ממש אוהבת את הברונזר הזה. הוא נותן ממש גלו כזה מאוד מאוד בריא, מאוד כזה קצת עם איביזה. זה גם במחיר ממש נגיש. הברונזר השני שאני רוצה להמליץ עליו זה הברונזר הזה של פופה, וזה מגיע באריזה העצומה הזו, היא נראית ככה, יש לזה גם מראה מאוד מאוד גדולה. בקיצור, הברונזר הזה יספיק לך לכל החיים בערך. יחסית מט, למרות שיש בו טיפ טיפונת ריפלקטורים כאלה, אבל לא משהו מורגש. כשהוא מתקבל על הפנים הוא ממש ממש מרגיש מט, והגוון שלו ממש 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 יפה. זה סוג של גוון טיפונת חום, או שזה סוג של חום מאוד בהיר, ככה שזה ממש מחמיא לפנים. אם אתם לא חזקות בברונזר, או שאתן מאפרות מתחילות או מתאפרות מתחילות, בהחלט הייתי ממליצה להתנסות בברונזרים שהם יחסית בהירים, ככה אפשר עוד לטשטש אותם ולא ללכת לאיבוד יותר מדי. אתם שמתם לב כמה הגבות שלי השתפרו לאחרונה? כי אני שמתי לב לזה. מה מייל? מישהו הרשה לכם? זה גיטי. שלחו לי מייל. לכבוד יום הליפסטיק הבינלאומי. שמתם לב שהגבות שלי ממש הפכו להיות און פליקי ליקי לאחרונה. אז הודות לעיפרון גבות הזה של LA Girl Shady Slim, שזה brow pencil, הוא סוג של חיקוי כזה של העיפרון של אנסטסיה, שהוא העיפרון של אנסטסיה, בוא נודה בזה, די יקר. אז מצאתי אלטרנטיבה זולה יותר, שזה ה-LA Girl, ואני ממש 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 אוהבת לעבוד איתו. קודם כל, זה מה שעליי. אני מרגישה שהגבה הזו ממש השתפרתי בה, ביכולות איפור שלי. תמיד היא הייתה הולכת קטנה כזו, והגבה הזו מלאה, כי זו הגבה הטבעית שלי. אז אם תרצו מדריך גבות, לראות איך התחלתי לעשות הגבות יפה, תגיבו לי למטה. אבל אני ממש אוהבת היפרון גבות הזה. אני חושבת שהוא עלה לי משהו כמו, לא יודעת, $7? $7. אבל אני אנסה למצוא אתר שמוכר LA Girl ולהשאיר לכן לינק. בטיסה הקרובה שלי אין ספק שאני הולכת להתחדש בעוד עפרונות של LA Girl. הוא ממש ממש דיופ לאנסטסיה. אני משתמשת בגוון Soft Brown. Brown. וזה בגוון Soft... היא מלא מהתיקנים. וזה בגוון Soft Brown. אוקיי. אז פשוט הגוון שלכם באנסטסיה, נראה לי זה יהיה הגוון גם ב-LA Girl. אני רוצה להספיק את כל המומלצים.
אני רוצה לדבר על המייקאפ החדש, תא אידול אולטרה וויר, 24 hours, בלה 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 בלה. מי שלא יודעת, דיסקליימר, קיבלתי חבילה של המייקאפים האלה, את הגוונים. עשיתי בשבוע שעבר מפגש עם לנקום, מפגש היה מהמם, מדהים, מעשיר, וואו, מפגש לנשים בגילי 18 פלוס, ככה להכיר יותר את הממסיתות שלי. היה לי כל כך כל כך כיף, באמת, זה היה מפגש כל כך אינטימי וזורם ושאלתן אותי כל כך הרבה שאלות, ופשוט הרגשתי שאני יכולה להתחבר איתכם ברמה אישית ולהקדיש לכל אחת ואחת זמן לשאלות שלה, לסיפורים שלכם, לשיתופים שלכם, באמת, ולא רק סלפי חיבוק, ביי. תא אידול הפך להיות המייקאפ הפייבוריט שלי. וואו, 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 לגמרי. אני משתמשת בו בשלושה שבועות, חודש קצת, האחרונים שלושה שבועות. המייקאפ הזה פשוט עליי. וכל מי שהייתה במפגש גם ראתה איך הוא עובד במציאות. הוא מאוד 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 יפה. הוא בלתי מורגש על הפנים. קודם כל מאוד אהבתי, שאוט אאוט טו לנקום. ולא, זה לא ספונסרד. שהם באמת הביאו 22 גוונים שמחולקים לתתי גוונים. שאני ממש ממש אוהבת את זה. שעכשיו המייקאפים שלהם הפכו להיות הרבה יותר נגישים. אמרתי את זה גם במפגש. אני חושבת שהפורמולה הקודמת, היה לי את המייקאפ שלהם, פחות התחברתי, הרגשתי שמשהו בו מתחמצן, לא יודעת, אבל הפורמולה הזו פשוט כזה. ממש נעימה, גם בימים הסופר לחוטיים שיש בחוץ, המייקאפ לא זולג, נשאר און פליק, כאילו, הוא פשוט יפה, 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 הוא גם מתחבר מאוד יפה עם קונסילרים. אין ספק שצריך לעבוד איתו קצת יותר מהר, כי הוא נוטה להתקבע ו... אבל הוא לא מורגש, כאילו גם הפיניש שלו הוא לא דוי, הוא יותר סטני כזה, שאני מאוד מאוד אוהבת את זה במייקאפים כאלה. ומה עוד רציתי להגיד לכם? שאפשר לבנות איתו כיסוי בשכבות. היום הלכתי על כיסוי יחסית מלא, גבוה, עבדתי איתו עוד ועוד ועוד, אבל אפשר גם לעשות איתו כיסוי יחסית נמוך, ככה שממש ממש אהבתי אותו. אם התלבטתן לגבי כל ההשקות וכל הפרסום שיש עליו כרגע, הוא מאוד מאוד אהוב עליי, ואתם יודעות שלא הייתי ממליצה לכם על דברים שלא שווים את הכסף שלכם, אז יפ, נקסט. טוב, אז המומלץ הבא זו הפלטה הזו של ז'אדה, ותראו איך היא בצבע של הרקע. היום אנחנו, נייס לנו. אז השתמשתי בה לפני כמה סרטונים בפעם הראשונה, ופחות התרשמתי מהפנים מול פנים, אולי כאילו עבדתי איתה יותר מדי, אבל אחרי ששיחקתי עם הפלטה, אני יכולה להגיד לכם שאני ממש התחברתי אליה. קודם כל היא במחיר נגיש, ג'ייד זה כבר מחירים שהם יותר נגישים, הצבעים מאוד מאוד יפים בפלטה, אני לא זוכרת איזו בעיה הייתה לי, אם השימרים לא אהבתי או אם המטים לא אהבתי, אבל איכשהו הבעיה נפתרה, פשוט עובדים עם השימרים עם פיקס פלאס, הפיגמנט מאוד חזק ולא יודעת, כאילו כשהחומר חדש לא כזה יצא חומר מהמטים, כאילו לא היה פיגמנטי, אבל ככל שאיבדתי את החומר פשוט צחקו ככה, החומר נהיה ממש ממש רך וכיפי לעבודה. היום על העיניים שלי זה הפיץ' הזה שכאן, האדמדם הזה וקצת מהשחור בעפף התחתון. קיצר, פלטה יפהפייה, אני לא יודעת כמה היא עולה, אני משארת לא יותר מדי כי זה יחסית מחירי פארם, אבל אם תהיתם מה אני חושבת עליה, אני חושבת שהיא יפהפייה יחד עם השפתון זאפרנוש ומלבוש, וכאילו הצבע הזה, הצבע הזה עושה לי עיניים ואומר לי תומי בוא נצא לדייט, חם לי! לפני שאני עוברת למאכזבים, אני רוצה לדבר על המוצר הזה. איזה כיף, רואים אותו. קיצר, זה פלטה. זה כאילו professional makeup palette. הזמנתי אותם אלי אקספרס, עלו לי איזה דולר וחצי לשלוש פלטות כאלה, ופשוט פלטת לערבוב מייקאפים. אני מאוד מאוד אוהבת לערבב מייקאפ יחד עם סטרוב קרים, יחד עם אילומינטורים, ואז זה פשוט לא מלכלך לי את היד. אני יכולה גם להעביר לפה קונסילר. האמת שעד עכשיו לא הייתי עובדת עם פלטות כאלה, אבל פשוט נמאס לי כל הזמן ללכלך את הידיים, ואז לכי תקומי, ואהבתי מאוד מאוד. נקסט.
אני פשוט שותה לחיי המאכזבים שהשתפרו. בואו נתחיל. אני רוצה לדבר על המוצר הזה. נכון, נראה כסמי אוזניים. חמוד סך הכל, נכון? המוצר הזה עלה לי 10 שקלים, שזה מחיר סבבה יחסית. וקניתי את זה מהחנות החדשה, דייסו. דייסו ג'פן, שעכשיו הם התפתחו את החנות הראשונה באשדוד, שקפצתי לחנות עם אחותי וקניתי את המוצר הזה, והם פתחו עכשיו גם עוד כמה סניפים בארץ. ואני רוצה להקים מחאה שקטה. הסיבה שקניתי רק את המקלוני אוזניים האלה, זה כי רציתי פשוט לנסות אותם. וגם כי זה היה המוצר היחיד בחנות שאשכרה סקרן אותי. כשזה נשמע כאילו כל החנות ב10 שקלים, זה נשמע כאילו וואי, 10 שקלים, וזה, כשאת הולכת לחנות, ואת מגלה שמוכרים כוס, לא כוס כזאת עכשיו, כוס אתם יודעות של סבתא, של הערק, וזה ב10 שקלים, לכוס אחת, מזלג, נשבעת לכם מה שמזלג, מזלג בנפרד ב10 שקלים. וואי, מה עוד היה? אתם מכירים את הדפים האלה, את הממו? כאילו כזה דק? 10 שקלים. מה עוד היה? וואי, היו דברים מה זה מצחיקים. גרביים. שבדרך כלל כאילו גרביים זה יחסית יקר. זוג. 10 שקלים. אני לא יודעת מה הם חושבים שאנחנו הישראלים. כאילו יפנים וזה, אתם חמודים להלאה. אבל אני עשיתי קצת את המחקר שלי. ומסתבר שהמספר 10 שמתלווה ללוגו של דייסו זה בעצם 10 ין, זה היפני? כן. ששווה ערך לבערך 3.5 שקל. אז הבעלים של דייסו היקרים, אם אתם רוצים אותי כלקוחה, ונכון, יש לכם את המגירות שמאוד דומות למגירות של מוג'י, שזה נורא נורא נחמד, האקריל וזה, אם אתם רוצים אותי כלקוחה, אתם תציגו את המחיר האמיתי, שהוא 3.5 ש"ח. אתם לא תעשו 10 שקלים ותעשו עליי מסחרה בשביל לקנות מזלג. אתם שמעתם אותי? לא יודעת, מרגישה שהחנות יקרה מדי, לא, אין את ה-value for money. בהחלט קניתי את זה כי כבר הלכתי לחנות ואמרתי, מה, אני לא אקנה משהו? אז קניתי פשוט מקלוני אוזניים בצבע ורוד. אבל כן, אתם תעשו את השיקול שלכם, שווה לכם ללכת לחנות הזו. אני בכל אופן לא חושבת שאני אתקרב עוד פעם לחנות, עד שהם לא יורידו את המחיר למחיר המקורי. סבבה? אז מהפכה צרכנית. נקסט. המאכזב הבא עלה לי מלא כסף. קיצר, זה המיס שף מינק של מק. אני כאילו בטוחה שכבר הכנסתי את זה למחזבים שלי, אני לא זוכרת, אולי הול קניות ממק, שאמרתי לכם שאני מתה להשתמש. קודם כל שימו לב, עדיין יש את הניילון פה, אבל בהחלט כבר ניסיתי, השתמשתי בפלטה. לא יודעת, קודם כל המחיר שלה יחסית יקר, נראה לי באזור ה-250, משהו כזה, אולי 300. לא, פשוט לא מצאתי שימוש בפלטה, באמת. קודם כל בשביל 2, 4, 6, 8 צלליות, וכביכול שימר, אני חושבת שהמחיר די יקר, אבל לא משנה, זה מק, כולנו מכירים את מק, שאלו המחירים, ואני גם מאוד מאוד אוהבת את מק. פשוט הרגשתי שהפלטה הזו לא נותנת לי את ה-value, הצבעים פשוטים, תפלים, לא יודעת, פחות התחברתי. אני יודעת שיש מהפרות שהשתגעו על הפלטה, וגם אגב חברים שלי שהם מוכרים בחנות, אמרו לי, תומי, תשמעי, כאילו אחת הפלטות כולם מפים עליה. מה אני אגיד לכם? קיצצו לי את הכנפיים? לא אהבתי. עוד פלטה. ז'דה, כפר עלייך, ז'דה. מה אני אמורה לעשות עם שימר בצבע ירוק? עכשיו אני מבינה, זה מגניב, היה איזה טרנד שבא והלך, הוא בא כל כך מהר והלך כל כך מהר שעוד לא הספקתי לעלות על הטרנד, שזה הכל ה... נו, איך זה נקרא? כרונוגרפי? הולוגרפי? הולוגרפי, שזה כל השימרים וכל מיני, you know, הולוגרפי. לא יודעת, כאילו הרמה של השימרים בינונית מאוד, מאוד דקים, לא כל כך פיגמנטים, כמו שימרים שאני בדרך כלל אוהבת, אבל יכול להיות שזו רק אני, זה עניין של טעם. בכל מקרה, לא הבנתי איך אני אמורה להשתמש בזה.
לא משהו. ניסיתי, ניסיתי, נראה לי באיזה סרטון ניסיתי, ניסיתי לנסות את זה, ופשוט לא... תבינו, כשמניחים שימר על עצמות הלחיים או באזורים הגבוהים של הגוף, זה אמור להעצים את האזורים הגבוהים. כשמניחים מוצר שהתת גוון שלו הוא לא התת גוון של האור, שלצורך העניין עם האור שלנו, אני מדבר איתכם במונחים של לייטרום, של עיצוב, עם גוון האור שלנו הוא בדרך כלל כתום אדום. ככה אנחנו בעצם שולטים בגוון של האור. ברגע שאנחנו לוקחים מוצר שהוא ירוק או כחול על האזורים הגבוהים והוא הולוגרפי, זה ייראה קטם בכל מצב, לא יודעת, לפחות אצלי. תגידו לי אם אתם קיבלתם קטם על הפנים. קיטר ג'ייד, אריזה מהממת אגב. עוד מוצר שקצת התחרטתי שקניתי אותו, זה הסומק הזה Into the Pink של MAC, שזה ה-Extra Dimension, והוא נראה ככה. עכשיו, הסומק, כשנכנסתי לחנות ראיתי אותו על הבחורה, הוא היה גורג'ס. אמרתי, שימי לי אותו! אתם גורות את זה שאתם כאילו במוד של שופינג, ואתם כבר מתחילות לקנות חרטות, וכאילו לא לשים לב באמת למה אתם קונות. מה זה התלהבתי ממנו? קניתי אותו? לא. זה לא אני, הוא לא מחמיא לי, הוא לא יפה לי, לא אהבתי אותו, גם הפורמולה שלו לא יותר מדי כאילו בוהקת לסומק. בכל אופן בקיץ זה קצת מבליט לי את הפיצונים הקטנים שיוצאים לי כאן, הם בגלל המשקפיים, ופחות, פחות. תגידו לי אם אתם אוהבות את הגוון הזה, אין ספק שרציתי גוון ורוד כזה, ברבי, אבל הגוון הזה כנראה שטעיתי איתו, אכזב אותי. עוד מוצר מאכזב זה השייפ טייפ של טארט. עכשיו תראו, אני לא אכנס איתכם לדרמה של הגוונים. הסיבה שאני לא אכנס לזה, כי זה כבר טחון, לאוס, לקחו אותו, אכלו אותו, ירקו את זה, נתנו למישהו אחר ללעוס אותו. כאילו, אוקיי, זה היה. אבל אני אדבר איתכם פשוט על הפורמולה, המייקאפ הזה, ניסיתי אותו. לא, משהו שם מתפספס. אני מבינה, אני לקחתי את הגרסה של ה-Hydrating, שזה ה-Shape Tape Hydrating Foundation, Medium Natural, השתמשתי בו כשהייתי קצת יותר בהירה. איכשהו המייקאפ הזה לא עובד. אני מבינה שהוא רצו לעשות מראה לחוטי, אבל הוא כל כך דק, לא הצלחתי לבנות איתו כיסוי, זז לי יותר מדי, לא אהבתי, לא היה לי נחמד על האור. פשוט... יחזב אותי. אז בס עליכם שעם כל הדרמה גם המקאפ לא משהו. בסדר. זה המוצר האחרון שאני רוצה לדבר עליו. וואי, סורי, ז'דה. אבל פרגנתי לכם במומלץ, אז אל תסנאו אותי. כל כך. נראה לי ג'ייד מורדים אותי עכשיו מהרשימה התפוצה שלהם. מה הבאת לי? קיצר, שלחו לי את הוולווטין הזה של ג'ייד. אוקיי, אני חייבת כאילו to address the elephant. אני חייבת לציין המלך הוא עירום, לא סתם. ג'ייד, כפר עליכם. כשעושים inspiration, כשלוקחים השראה ממותג, מחברתנו בללי, משנים את השמות. כאילו, לא יודעת איך אמרו לכם, גם האריזה, גם כאילו, לא משנה. לא רוצה להאשים אף אחד. קיצר, זה נראה מאוד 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 דומה, גם בלוק של המוצר וגם בשמות של המוצרים. ולווטין זה לא ליקוד ליפסטיק של... קיצר, בואו נדבר ספציפית על הליפסטיק הזה, ליפסטיק. זה האולטרה שיין ליפ ג'ל. ג'ל, שנקרא First Date. זה כביכול גלוס שהוא לא גלוס. עכשיו שאני רואה שזה כאילו התכוונו לג'ל, אני מבינה למה התכוון המשורר שקיבל השראה ממשורר אחר. אבל הפורמולה פשוט לא נעימה על השפתיים. באותו רגע ששמתי את זה, רציתי להוריד את זה מהשפתיים שלי. הגוון עוד יפה. כאילו, כן רציתי, נמשכתי לשפתון הזה בגלל הגוון שלו. יש בו קצת הערה, כאילו קצת מבריקוש כזה, קצת כזה... איביזה כזה, אבל הפורמולה כזה. אז לא נהניתי להשתמש במוצר הזה, הוא כאילו ילך. זה יכול להיות יותר דרמטי, אבל הסלסלה פה, אז פשוט נפל הסלסלה. בקיצור, יפות ויפים שלי,
אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון מומלצים ומאכזבים הזה. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לו לייק כדי שנגלס ככה לטרנדינג וככה הסרטון יעלה. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, come on guys, זה הזמן ללחוץ על הכפתור האדום שנקרא סאבסקרייב, או ללחוץ פה את התמונה שלי שקופצת כאן, ככה בוורוד. וככה לא תפספסו ממני אף סרטון. אני לא אחפור לכם שילחצו גם על הפעמונאז', אבל אם בא לכם, אפשר. תגידו לי מה דעתכם על הסקירה שלי, אם אתם מסכימים איתי, אם אתם לא מסכימים איתי, אם יש מוצרים ספציפיים שאתם רוצות שאני אנסה. Just let me know and let me spend my money, alright? אני אוהבת אתכם מיליונים, ונתראה בסרטון הבא. ביי!